איזה זין. אני אחד בלודו. אני בלודו. אני גם. אפשר לגרור אותנו. אחד בדאון, אאוט. על הגג. אני בא אליך אדם. שבור שילד כחול, על הגג. הגג הורדתי. על הגג הוא זה עומס. ואחד כן. הורדתי אחד על הלואוד אאוט. אנחנו על הגג עכשיו, לקחנו את הגג. אני בא. צריך כדורים, אתה חוף. גם לי אין כדורים בכלל. אני מסתובב קצת למטה. אמא, לך, הוא הביא אותי. אני. זה הער שאתה מסתובב. כן, אם אתה מוצא כדורים, תאמר לי, אני צריך. משתדל. הכל שקרים וחזבות. זון לא טוב לנו. נחתור לגג של הפריזון עכשיו. מעליך, יוני. יוני, נכון? כן, אני לא רואה. בסדר, אנחנו בגג שלנו. בגג, כן, לא הבנתי, מעליים. אל תלך אליו, אל תלך אליו. הוא טוב, הוא שחקן טוב. הוא יבוא, הוא בא. ראי, מה אתה עושה לי קאבר? זהו, זה אותו אחד. קפץ פשוט. יש ביי סטיישן, אם תשלבו כסף יש רדיפלוי. קח סאצ'ל. יש פה בולפון. הקריג שלי מעולה וה-MP7. אני לקחתי את הבולפון. יש שם אחד עם כוונת מעולה שלי. ביי סטיישן, תביא לי כסף, אתה יכול לזרוק לי את הכסף, אני אנסה להביא אותו. לא, יוני, קח את הנשק שלי, אני מטה. 4,000, אני צריך. איך קוראים לו? לא משנה. זה? לא, אחד שמאלה, אחד שמאלה. צבעוני, כן, קריג, כן, הצגה. אני לא מאמין. לא משנה. בוא בבית, אני שם, מסתכל, אף אחד לא בא. עכשיו הכי קופץ, הוא יוצא מהחלון. הוא מרוכז במשהו אחר, הכל טוב. ימין, ימין חלון, חלון! שמתי לב אליו. Awareness, הכל טוב. מה אתה אומר, לוקח? 21 קילים. אין שום סיכוי, הוא ייקח אחד או שתיים במקרה הטוב, בדאון, והוא מת. אני אומר לו. או אחד או שתיים, והוא מת. במקרה הטוב. אין לו שום פוזישן פשוט. מכל השבע הוא בפוזישן הכי גרוע מכולם. מבין למה? הם כולם עליו היי גראונד, קבוצות מימין שתיים, אחד הוא תקוע בתוך הזון. אין לו מת, כאילו, אין לו. ג'י. הוא היה על 21 קילים? כן. אנחנו לא יכולים לעמוד פה יותר מדי, אני צריכים להתקדם. אמרתי לעמוד, אני עושה להם בייטים. שבוע. במדרגות. יש אחד באוהל? מת. שניים שבורים שיט לגמרי, כחול. באוהל. באוהל עצמו? כן, נו. פאק. איזה בסה. הוא הרים את עצמו, לא ראיתי שום... שם אחד באוהל בסימון. אני סיים אותי. שלך. אדם, מה? בוא נזיין אותם. אני
יש לי פה מוק. יש פה בבית, בבית, בבית. נו. הוא בורח, הוא בורח. סימון, לא אליי. טוב, טוב, אתה. תרים אותי, מהר, מהר, מהר. עוד שצר. זריז גינה? נו. טעות. אל תדאג, אל תדאג, אל תדאג, אני לא מת, אני לא מת. אתה לא יכול, אתה לא יכול בחיים. אני לא מת, אל תדאג, אני לא מת. תרים אותי עכשיו. יורים מהגבעות ימין. יורים מהגבעות ימין. אני בתוך הבית. יש שם עוד אחד בחוץ. שתיים מתו בתוך הבית. ביי. אימא לי אני. היית חייב להשתמש בבית. נקסט. ימין, ראית? אני יודע, כן ראיתי. לופ. יכלתי לעשות לך זה. הלך, נקסט. ארמור? מובמנט, אול דיי. אחד שמאל, אחד ימין רחוק. רגע, רגע. לא. על המובמנט, על השמאל. תן להם להילחם אחד בשני. כן, אבל אתה יכול לקחת יתרון על הס... לברוח, לברוח, הם יודעים איפה אתה? אימאלה. רק שהזון יבוא לקראתי, בבקשה. זה שיח, תשחרר ממנו. הוא יבוא לקראתך בימין, בימין למעלה הוא יבוא לקראתך. אחרון על מובמנט נו, עד שזה מתאים מובמנט, שקט ימין ארוך זון אליך סמק הוא יבוא משם מה אתה עוד? איפה הוא בן זון? תמות יא בן! איזה טעות עשיתי, הייתי צריך לעלות למעלה. איך לא לקחתי את זה?